יש כמה תהליכים ביום העצמאות שכדאי לדבר עליהם, אבל אתם רוצים להתחיל בנושא ההלכתי, אז נדבר עליו. ואחת השאלות היותר מפורסמות זה כמובן הלל, כן הלל, לא הלל, כן יום חג, לא יום חג. איפה זה עומד? באמת, יש בעם ישראל שלושה חלקים, בגדול. יש את החלק ש... זה חג, חג מסורתי, דתי, כזה... יום חופש, שמחה, התלהבות, לאו דווקא הלל בבית כנסת, שזה נקרא לרוב הציבור המסורתי והחילוני. ויש את החבר'ה שאומרים הלל עם בשמחה גדולה, ויש את הציבור החרדי שהוא די יושב על הגדר. זאת אומרת, יש הבדל גדול איך מסתכלים על הציבור החרדי, אם זה ההנהגה שלו, אז כאילו בהגדרה הם לא שייכים לציונות. אבל בציבור, הציבור החרדי הוא כן שייך, הוא כן שייך לתהליך הציוני. שוב, בדרגות שונות, יש כאלה ששמחים, יש כאלה שלא אומרים את החנון, יש כאלה שאומרים הלל, המדרגות שונות, כן, לא כולם אותו דבר. והחוסר האחידות פה הוא באוכרנו. אני פעם שאלתי את הרב אליהו על הלל ביום העצמאות. אז הוא אמר לי, כי הלכתית, יש ביסוס, אפילו לומר הלל עם ברכה. כי הגמרא אומרת, מה ההלל הזה? ההלל הזה, הגמרא מסכת פסחים אומרת, הלל זה, מי תיקן אותו? משה תיקן אותו ביציאת מצרים, או נביאים שבכל דור ודור תיקנו להם את ההלל הזה, כשנקלעים לצרה ויוצאים ממנה, אומרים אותו על גאולתם ועל פדות נפשם. וזאת הסיבה שבגללה אנחנו מברכים על ההלל בחנוכה, ואומרים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו ותפתה וצילנו לגמור את ההלל, נכון? או לקרוא את ההלל. כולם שואלים, איפה השם ציווה אותנו לקרוא את ההלל? חנוכה זה חג של דרבנן, נכון? אז אם חנוכה הוא חג מדרבנן, איך ייתכן שאמירת ההלל בחנוכה היא מצווה מהתורה? זה תרתי דסתרי. והתשובה שאומר רש"י, נכון שהחנוכה עצמו עומד רבנן, אבל עצם העובדה שבחג שאתה ניצל ממנו אתה אומר הלל, היא תקנת נביאים ראשונים. כן? אז לכאורה, לו היינו צריכים לקבוע הלל מבחינה הלכתית, זה מאוד קל. כי הנס שנעשה בימינו הוא בערך פי 100 ממה שנעשה בחנוכה. כן? הנס הוא הרבה יותר גדול למה שנעשה בימינו מאשר מה שנעשה בחנוכה. בכל אופן... מה? זה לא כל נס לפני עצמו, כי למה זה יותר? למה זה יותר מחנוכה? מסיבה מאוד פשוטה, כי בחנוכה הייתה גזרה אחת, כן? להעביר אותנו על דתנו. כאן זה משהו הרבה יותר משמעותי. קודם כל התקבצנו... קיבוץ גלויות, מכל קצוות תבל, כן? זה דבר שלא היה מעולם. זה אותו שיעבוד מלכויות ששיעבדו אותנו, שהוא היה יסוד כל הצרות, כן? העובדה שהגויים משעבדים אותנו, פסק. שזה דבר מאוד משמעותי. בוודאי יש פה הצלה ממוות לחיים, כל הסיפור של השואה שניצלנו ממנו. השואה בעיקרה, הייתה להיות, לפי התוכנית, אמורה להיות משהו עולמי. בתוכנית של היטלר, זה היה אמור להיות משהו עולמי. זה שהוא נעצר על סף ארץ ישראל, זה לא היה דבר של מה,
פשוט. זאת אומרת, באופן טבעי, היטלר בכל הקרבות שלו ניצח. הוא כבש את החוף המערבי של... מרוקו, טוניס, אלג'יר, לוב, הוא כבש את זה אחד אחרי השנייה, אף אחד לא צריך לעצור אותו. באירופה אף אחד לא צריך לעצור אותו, אז בוודאי באפריקה אף אחד לא. וכל מדינה שהוא כובש, הוא שואב את כל, כל אמצעי הייצור שלה, וכל הזהב הכסף, ומשתמש בו, משעבד את האנשים, ממשיך. כאילו רק כל מדינה שהוא כובש, הוא רק מעצים כוח. וכובש עוד אחת, וכבר היה בשער ארץ ישראל. ושם הוא קרס. זאת אומרת, הקריסה שלו לא הייתה קריסה טבעית. יש לנו סיבה בהחלט לבוא לומר הלל לא פחות מאשר חנוכה. כל כך הרבה סיבות להלל יש פה. זה גם כמו חנוכה, וגם כמו פורים, וגם כמו פסח, וגם עוד כמה. כאילו, זה שילוב של כל כך הרבה חגים בנקודת זמן אחת. אף על פי כן, את אומרת, למה זה כך? למה אני לא אומר הלל? אני אגיד לך יותר מזה. לו אני הייתי צריך לתכנן את האופן, אני אספר לכם מיד מה אני עושה. לו אני הייתי אמור לתכנן את האמירת ההלל ביום העצמאות, הייתי אומר אותו שבוע, אולי 8 ימים אפילו. מבחינת הגודל השמחה שהוא מכיל בתוכי. ולמה 8 ימים? כי הגמרא אומרת ש... הלל של מה שקורה עכשיו הוא יותר גדול מיציאת מצרים. יש פסוק, לא יאמר חי השם אשר אלה עד בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי השם אשר אלה ואשר הבני בני ישראל מארצות צפונה מכל הארצות. אז אם זה יותר ממצרים, ומצרים זה 7 ימים, צריך להיות 8 ימים. היה צריך להיות 8 ימים מיום העצמאות. לפי דעתי ככה צריך להיות. מה? מה זה? בטוניס היו 7 ימים. 7 ימים בטוניס היו 7 ימים יום עצמאות. אז אני הייתי עושה 8 ימים. אז אם ככה, אם אתה עושה 8 ימים, בטח תעשה... הנקודה היא שיש הבעייתיות פה, שזה לא דבר מוסכם. ואני ממש מרגיש בעייתיות גדולה מאוד עם העובדה, שפה בעיר העתיקה בצפת, או בכל מקום אחר בארץ, כן, חלק אומרים הלל, חלק אומרים הלל עם ברכה, חלק אומרים הלל בלי ברכה, חלק אומרים תחנון, חלק אומרים יום אבל. איך זה מגיע לשמיים? סלט, אה? אחד שם מלח, אחד שם פלפל. זאת אומרת, העובדה שזה לא אחיד בעם ישראל, היא בעייתית מאוד. זה שיש לך בעם ישראל היום כל כך הרבה חלקים שונים, זה מנטרל לך את האפשרות לבוא ולומר, הנה, יש פה חג מוסכם. המוסכמות פה היא מאוד משמעותית. אתה יכול להגיד, מה זה חג פרטי? יום העצמאות. אז אני שמח, אז אני חוגג. זה הנקודה. זה לא אמור להיות באופן הזה, זה אמור להיות... העם שמח והעם חוגג. עכשיו, זה לא קושיה כל כך גדולה, כי זה בדיוק הנקודה של התהליך שאנחנו עוברים. חלק מהתהליך שאנחנו עוברים הוא התהליך של להיות עם. מה פירוש להיות עם? להיות יחידה אחת, לא יחידות שונות. כשהיינו בגלות, אז כל קהילה עשתה מה שבא לה. באופן כללי, טבריה היה להם נס, עשו פירום של טבריה. יופלם היה לנס, עשו פורים בשביל ירושלים, כן? סרגוסה היה להם נס, עשו פורים בסרגוסה. וכן על זה הדרך. בכל מקום שבו היה איזה נס נקודתי, היו עושים בדמשק, היה נס, עשו פורים של דמשק. אבל זה גלות. בגלות, כל עיר זה יחידה, והיא מתמודדת בפני עצמה, והיא צריכה לתת את התשובה בפני עצמה. כשחזרנו לארץ, אז בשלב הראשון, היה פה סרגוסה ודמשק וקהיר ווילנה וכו', והיינו קהילות שונות בתוך מתחם אחד. לחלק מהדברים אנחנו יחד, לחלק מהדברים אנחנו לא יחד. נגיד למיסים אנחנו יחד, פחות או יותר.
לשירות צבאי כמעט אנחנו כולנו יחד. אבל לתרבות לא כל כך כולנו יחד. יש ויש. ואנחנו עוד לא הפכנו להיות יחידה אחת והוויה אחת, ויש, ויש, אנחנו עדיין לא מרקם אחד. וזה מעקר את האפשרות לייצר חג כמו פורים, או חג כמו חנוכה. פורים וחנוכה היה איזשהו מלכות שיצרה אותם. אסתר כותבת מכתב בתור מלכה, את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית, ויוצרת איזשהו מרקם אחד שמחייב את כל כלל ישראל. וזה נוצר. בחנוכה גם היה בדין, סנהדרין, היה איזשהו כנסת הגדולה, שהם יצרו, הם היו סמכות מחייבת לכל עם ישראל. אבל עברו מאז זה 2,000 שנה. ב-2,000 השנים האלה התפרק החוט שדרה הזה שמחבר את כולנו יחד. הפכנו להיות פרורים. עכשיו הפרורים האלה מתקבצים, כן? העצמות מתקבצות. הן מתחברות לאט לאט, מרקם. נוצר פה איזשהו מרקם. ואנחנו מתחילים לחזור להיות עם. אז אנחנו, ברוך השם, לאט לאט נהיים יותר ויותר עם. עכשיו השאלה, מה אני עושה? אז אני, בלב שלי, כמו שאמרתי לכם, הייתי עושה 7 ימים הלל עם ברכה. זה מה אני הייתי עושה. אז מכיוון שזה לא חג פרטי שלי, אז אני לא יכול לעשות 7 או 8 ימים הלל עם ברכה. אז אני באמת משתדל להיות במקום שבו מברכים ולומר, לענות אמן, ולחתית אני לא יכול לומר, לברך על ההלל. למרות שמאוד הייתי רוצה, ואם זה היה תלוי בי, ככה הייתי עושה. הלכתית, מי שמברך, יש לו בהחלט על מה להסתמך. אבל אני זוכר שהרב צבי יהודה זכרונו לברכה אמר, הלל זה לא משהו פרטי. זה לא משהו פרטי. ולכן הרבה שנים בישיבה לא היו אומרים הלל עם ברכה, במרכז הרב. בקיבוץ הדתי היו אומרים הלל עם ברכה, אני זוכר, בשנים לפני 50 שנה. הרב צבי יהודה אמר, אנחנו לא קיבוץ דתי, שזה כאילו קהילה פרטית שעושה מה שהיא רוצה. אנחנו חלק מעם ישראל. וברבנות הראשית, שאני חלק ממנה, לצערי, רוב הרבנות הראשית לא אומרת הללים ברכה, אולי בכלל לא. זאת אומרת, אין היום ברבנות הראשית שהיא הרבנות של כלל ישראל משהו שאומר, תגידו כולם, הללים ברכה. אין, לצערנו, לא קיים. זה חבל שזה לא ככה. אבל זאת המציאות. הלכתית אני חוזר ואומר, הלכתית הדבר הכי קל. הדבר הכי קל בעולם, הלכתית, זה לומר הללים ברכה. כי הניסים שהיו לנו פה, ביום העצמאות הזה, הם הרבה הרבה יותר מכל נס אחר שאנחנו מכירים בהיסטוריה. מה? הבעיה היא שאין הכרה של כל העם, בדיוק. אז אנחנו צריכים לעסוק בהסברה ולהסביר ולתת לאנשים את ההבנה למה יש פה נס גדול כזה. אבל אם העם לא שם, אז אין. אתן לכם דוגמה. כשבני ישראל יצאו ממצרים, אז כתוב שהם היו עושים את חגיגות חג הפסח רק בפסח הראשון ופסח השני. 38 שנים אחר כך לא חגיגו את חג הפסח. למה לא חגיגו את חג הפסח? אתם עם שהיה עם משועבד, יצא ממצרים. אלא, תחגיגו את חג הפסח, נכון? למה לא חוגגים? כי הם לא סמכו. הם היו כל הזמן בתסכול כזה. מה יצאנו ממצרים, הפסלנו את הדגים, את הקישואים, את הבצלים, את הקישואים, את הזה, נכון? סוג של תסכול היה להם. הם עדיין לא הגיעו לארץ ישראל, והם כל הזמן רק היו להם איזשהו פנטזיות שניתנה ראש נשוב במצרים. נפשית הם לא היו במקום של לחגוג את יציאת מצרים, והם לא חגגו את יציאת מצרים. זו הייתה המציאות.
אז יכול להיות, בטח הייתה קבוצה לא, לא, לא מועטת שכן שמחה ליציאת מצרים. היו טוב, הם לא עושים קורבן פסח, התורה ציוותה, אנחנו נעשה. היה דבר כזה? לא היה דבר כזה. כי פסח זה חג לאומי. או שהעם שם, או שהעם לא שם. אם העם לא שם, אז גם אותם צדיקים ש... שנפשם כמהה לירושלים וסולדת ממצרים והם חלק מתהליך לא עושים, גם משה ואהרון לא עשו קרבן, לא הקריבו קרבן פסח 40 שנה, 38 שנים כי זה חג לאומי. כן. אפשר להגיד פסוקי זמרה ולשמח מאוד על זה, אבל אי אפשר לקבוע עליהם מבחינה של חדית, לא מבחינת האידיאה, כאילו מבחינת המחשבה, ככה הבנתי כאילו שהוא אומר. יכול להיות, אבל אולי, אולי זאת התשובה מה שאת אומרת. כי, אם היה קץ סנהדרין, מה הם היו אומרים? הרי המקור ההלכתי קיים. המקור ההלכתי נמצא בגמרא, והגמרא אומרת שכל פעם שיש צרה ונגאלים ממנה, אומרים אותו על גאולתם ועל פדות נפשם. מסכת פסחים דף קי"ז. שם כתוב. זה כתוב בגמרא. אז זאת אומרת, בגמרא יש ביסוס. ופוסקי הלכה יכולים לסמך זה לפסוק הלכה. איך אמר פעם מישהו? זה כל כך, זה מבחינה הלכתית, זה כל כך פשוט. אדם קנה חולצה, יכול לברך שהחיינו? כן. על חולצה אתה לברך שהחיינו למדילה, אתה לא לברך שהחיינו. כאילו, הלכתית זה מאוד פשוט, זה לא דבר שהוא... איך כל הגדולי ישראל שהיו כל כך גדולים לא ראו, כאילו, איך הם לא פסקו את זה? זה באמת, זו שאלה מאוד מורכבת. עד שאת שואלת על היום, שאלי רגע ליציאת מצרים, איך זה ש-40 שנה בני ישראל לא שמחים ביציאת מצרים? כי יש איזשהו תהליך של ההפנמה. יש נקרא וידעת היום, ויש והשבות האלה בבך. אדם חווה את מה שקורה לו. אם אדם קורא לו משהו, והוא לא חווה אותו. אם הוא לא חווה אותו, אז הוא לא שם. מה לעשות? עד שהוא יהיה שם, ייקח זמן. זה תהליך, לקח להם 40 שנה. יש פסוק אומר, ולא ניתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. 40 שנה לוקח להם עד שיש להם תובנות לקלוט את הגאולה שהם נמצאים בתוכה כבר, חווים אותה. לקח להם 40 שנה לקלוט את זה. כשהם קלטו, קלטו. גם אנחנו היום באיזשהו תהליך שאנחנו צריכים לקלוט. אז זה נכון שבשנים הראשונות, ממש כמו ביציאת מצרים, בשנים הראשונות, בשנתיים הראשונות של יציאת מצרים, כן היה פסח. כי היה מאוד סמוך ליציאה, אז סמוך ליציאה הם כולם חוו את הפסח. אבל אחרי השנתיים הראשונות, כבר לא. אחרי השנתיים הראשונות, הם כבר היו מסופקים, כדאי או לא כדאי, אם כדאי לחזור או לא כדאי לחזור. וגם בארץ ככה היה. בשנים הראשונות של, של, של הקמת המדינה, כל הציבור החרדי היה שותף. כל הרבנים החרדים היו שותפים. כולם היו, חתמו על התחלת הדיגוי, הם חלו הספק. בשנים הראשונות זה ככה היה. היה ממש... אבל אחרי שנתיים התחילו את מתודיות עם הקשיים וזה, ולאט לאט זה התמוסס. יש באמת פסוק בתהילים שמדבר על התהליך הזה. זה אומר, המזמור שאנחנו אומרים אותו ביום העצמאות, תהילים קוף זין, קוף זין, תסתכלו בתהילים, יש שם מזמור שממש מדבר על קיבוץ גלויות בדורנו, כן? ימרו גאולי השם, אשר גאלה מיד צר ומארצות, קיבצם, ממזרח וממערב, מצפון ומים, שזה דורנו, נכון? כן? אתה אומר, קיבץ אותנו מכל הארצות. ממזרח וממערב, מצפון ומים. מתי זה היה? לא ביציאת מצרים, לא היה דבר כזה.
ובבית שני לא הדבר כזה רק היום, נכון? יש פה תיאור ארוך על היודו להשם חסדו ונפלאותיו בבני אדם. פרק שמכיל בתוכו ארבעים ושלוש פסוקים. מה הפסוק האחרון? יראו ישרים וישמחו, וכל אבלה כף צפייה, מי חכם וישמור אלה, ויתבדנו חסדי אדוני. אני טיפה מישהו אומר, מה פירוש מי חכם וישמור אלה, ויתבדנו חסדי אדוני? צריך, כדי להודות להשם, צריך גם להיות חכם, גם להתבונן, וגם לשמור מי חכם, וישמור אלה. זאת אומרת, אתה בשנה הראשונה רואה את זה, אתה מתלהב, אתה שמח, אבל אתה לא שומר את זה. זה לא נשמר לך לשנים הבא, לשנים באות. כן? החוכמה היא לשמר את הנס. זה שעם ישראל אמר שירת הים בקריאת ים סוף, זה בטוח. השאלה אם אתה משמר את זה, או ששבועיים אחרי זה אתה בא ואומר, יש השם בקרבנו עם עין. המציאות הזה שהם לא שימרו את השמחה של יציאת מצרים. הייתה יציאת מצרים, הייתה קריאת ים סוף, הייתה התלהבות, עובר חודש, הם דואחים. שמרים זה בחוכמה ובהתבוננות. יש שלושה דברים, נכון? יראו ישרים וישמחו. מצירות ישרות. כן? וכל אבלה כף צפייה. מי חכם וישמור אלה? צריך חוכמה בשביל לשמר את זה, וצריך התבוננות בשביל לשמר את זה. זה כמה, זה הדברים. מה זה ישרות? ישרות זה בדיוק זה. יש שכל ישר. ויש שכל מתחכם. למשל, מול היושר הזה, יש למשל תיאור, הנבל הכרמלי, שהוא נגיד, המתנגד של דוד המלך. אז מה זה נבל? במה הוא נבל? למה הוא נבל? יש לו עדר של כבשים. ויש חיות מדבר, ויש שודדים, ויש כל מיני מזיקים, נכון? שהם מאיימים על העדר שלו, ומאיימים על הבית שלו, ויש דוד המלך בנשיו, שומרים לו על העדר שלו, כן? בא דוד אומר, שמעתי לך על העדר, שלם דמי שמירה. ומה פתאום? למה לשמור לך? לא נתת לי כלום. מה נתת לי? שום דבר. לא הבאת לי כלום. הוא אומר, מה זאת אומרת? אני שכרת אותי שאני אשמור לך על העדר, נכון? אני דואג שלא יבוא לך לא עריות ולא דובים ולא נמרים ולא גנבים ולא שודדים. תגיד תודה. אבל הוא אומר, אני לא ראיתי אותך, לא הבאת שום דבר, כן? זה שאתה יוצר לשמירה, אם אתה לא מתבונן, אתה לא מודה. עד שבאת, טרפו לי כל יום שני כבשים, ופעם אחת שדדו לי עדר להקה שלמה, ועכשיו זה כאילו מובן מאליו שאתה שמור. מה מובן מאליו? שום דבר לא מובן מאליו. אבל זה צריך התבוננות. צריך יושר בשביל זה. נבל לא היה ישר. זה נבל. כן, נבל... אמר נבל בליבו, אין אלוהים. הוא לא מתבונן. אז הוא... הכל, מה, השם זורחת, מה שייך לאלוקים? הגשם יורד, מה שייך לאלוקים? עם ישראל חי, מה שייך לאלוקים? יש אדמה, אני רואה, מה זה קשור? כאילו... אמר נבל בליבו, נבל, הוא לא מתבונן, הוא חי את החיים בלי שום, אז הוא לא אומר תודה רבה, אז הוא לא מרגיש צורך לשרם על הטובה שהוא מקבל. אבל יראו ישרים וישמח, הוא אדם ישר שמתבונן ורואה, אז הוא כל הזמן מודה על זה. כן. אני לא כך בטוח שיש הרבה מגדולי ישראל שחושבים אחרת, ממש לא בטוח. אני הייתי שיעור השבוע ביום שני,
על דעתו של האדמו"ר מחב"ד בנושא הזה. והבאתי בתוך דבריו בעשרות מקומות ציטוטים שהוא כותב שאדם צריך לפתוח את העיניים ואת הלב ואת האוזניים ולראות את הניסים המדהימים שקדוש ברוך הוא עושה לנו בדור הזה ולהודות להשם ולא להיות כמו חזקיהו שחזקיהו כידוע שהוא לא אמר שירה ובגלל זה הוא לא זכה להיות משיח אסור לנו להיות כפויה טובה כמו חזקיהו אנחנו צריכים לרקוד מרוב השמחה והשירים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו כך הוא כותב, לרקוד לא צריך אפילו להסביר אחד לפני זה כל כך פשוט, זאת אומרת, אתה יכול לפתוח את הנעבר רק לראות את זה, מי צריך להסביר לך בכלל? מה צריך להסביר לך מה קורה פה? תסתכל אם אתה רואה איזה ניסים הקדוש ברוך הוא עושה לעם ישראל הוא כותב זה לא דבר שצריך בכלל להתאמץ להסתכל עליו זה מדהים אותי, מכיוון שהרבי דיבר בצורה מאוד חזקה, מאוד ברורה, מאוד החלטית, לא פעם אחת, עשרות פעמים. אני עברתי על עשרות שיחות שלו, בשנת תשמ"ד, והלאה, מלא שיחות שלו. הוא מדבר על אין לך קץ מגולה מזה שאתם הרי ישראל, ענפיכם תישאו, פריכם תתנו, להמיס לכי קרבו לבוא. על הפלא הגדול שיש בזה שהארץ לא תת פרייה בעין נפל, שזה לא דבר טבעי ומובן מאליו. ועל זה שהעם ישראל מוגן, וזה שהעולם הוא מלא חסד, וזה שיש כל כך הרבה פחות מלחמות בעולם. אומרת, תסתכלו ותראו איך השם מגן על עם ישראל ממלחמות. ממש, הוא כותב את זה במילים כל כך מפורשות וברורות. והוא אומר, אדם צריך לרקוד, הוא אומר, זה לא כמו פורים, פורים היה צריך להתאמס לראות את זה, פה זה הרבה יותר מפורים. זה לשנה. פורים היה צריך להתאמס, להסתכל ולראות, פה לא, זה הרבה יותר נס מפורים. האדמו"ר מחב"ד, כן. רבי מנחם מנדל שניאורסון. הרבי שליטא. הרבי, רבי חב"ד. לא אומר שליטא, סתם צוחק, כן, נפטר. אבל כן, דברים מאוד מפורשים, מאוד ברורים. אז למה הוא אמר שזה יעכב את הגאולה ב-50 שנה? הוא אמר את זה, היו תקופות שהוא אמר את זה. נגיד את זה בתחילת דרכו, אבל משלב מסוים, משנת תשמ"ד ואילך, הוא הפסיק לומר את זה. להפך, הוא אמר, כל ענייני הגאולה כבר התחילו, והכל כבר קיים. וצריך רק לומר דבר פשוט. זה שהוא, נגיד, חשב שהקמת המדינה היא לא התחלת על הגאולה. בסדר. אז בכי לא תהיה לו, למה התחלת על הגאולה? הרי זה באיזשהו שלב יהיה, נכון? אז בשנת תשמ"ד, אתה חושב שזה כבר כן. אז יכול להיות שפעם לא, ואחר כך כן. אז הקושייה, אני קושייה. לא, בהתחלה הוא לא אמר, שזה הגאולה. להפך, הוא אפילו התנגד לזה, ואמר שזה מסוכן, הוא אמר ככה. אבל אחר כך הוא אמר כן. בהתחלה הוא לא יודע למה. הוא החליט שלא. אגב, אפשר לשים אצבע מתי זה השתנה אצלו. מה? בדיוק במפגש שהיה לאבא ולרב שפירא יחד איתו, אז התהפך. אז הפעם הראשונה שהוא התחיל לדבר על אין לך קץ מגולה מזה, כי מדומני שאין לפני כן שום אזכור לזה, אני אף פעם לא ראיתי, חיפשתי בכל הכתבים שלו, בכל השיחות, לא מצאתי. פעם הראשונה שהוא אומר את זה, ש... אנחנו נמצאים במצב שאין לך קץ מגולה מזה שאתם הרי ישראל, ענפיכם תישאו ופריכם תיתנו לעם ישראל כי קרבו לבוא. הוא גם אגב מסביר למה. הוא אומר שם באותה שיחה, קראתי אותה ככה בעיון, הוא כותב, הוא אומר באותה שיחה לרבנים הראשיים, לאבא ולרב שפירא, הוא אומר להם, כשמשה רבנו נכנס למשכן, אחרי שהוא נבנה, לא שרתה עליו שכינה. כשארון נכנס, גם לא שרתה שכינה.
כששניהם ביחד נכנסו, אז שרתה שכינה במשכן. אז הוא אומר להם, כשאני ניסיתי להביא את המשיח, לא עלה בידי. אבל אולי אני ואתם ביחד כן נצליח להביא אותו. ויכול להיות שהפעולה הזאת עשתה משהו, אני לא יודע, המפגש הזה עשה משהו. כך הוא, כך, זה המילים שלו, זה לא הסברים שלי. אלא המילים שלו. הוא אומר, המפגש שלנו יחד, הוא יביא את הגאולה. ומאותו יום ואילך, הרבי מחב"ד מתחיל לומר, רק תפתחו את עיניים ותראו את המשיח. אז אי אפשר להקשות קושיות ממה שהיה לפני כן למה שהיה אחר כך. יכול להיות ששלב מסוים הוא חשב שלא, אבל שלב מסוים הוא חשב שכן. זה לא קושייה, אבל לא צריך אפילו לתרץ את זה. זה בהחלט יכול להיות מצב שבו אדם בשלב מסוים חושב שזה לא, ואחר כך הוא חושב שזה כן. זה בסדר גמור. דברים קורים, דברים מתרחשים. דברים משתנים, דברים מתקדמים. אז קשה לומר שרוב גדולי ישראל ככה חושבים. אני שמעתי את הרב עובדיה יוסף בשיחה, אומר ביום העצמאות אחרי התפילה, אין שום מצב שאדם יכול לא להודות לקדוש ברוך הוא על הניסים של, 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 של ארץ ישנת ישראל. אין שום מצב כזה. הוא אומר, זה פשוט כמו לחטוא בחטא של חזקיה המלך. הוא אומר, זה, הוא ממש, יש שיחה. הוא אומר, זה לחטוא בחטא של חזקיהו. חטא של חזקיהו זה לא להגיד תודה על ניסים שקורים לך. אומר, ו... איך ייתכן שחזקיהו לא אומר שירה? הוא מקשה. מה? אבל הקהילות של הרב עובדיה? אז הקושייה היא על הקושייה על הקהילות, לא הקושייה עליו. הקושייה על הקהילות של חב"ד, לא על הרבי מחב"ד. הקושייה על הקהילות של הרב עובדיה. אבל היה לו את הכוח לפסוק שלהגיד עליו. נו, הוא פסק, ומה קרה? אז יש תהליך, גם משה רבנו פסק שצריכים לעשות קורבן פסח, ועם ישראל לקח לו זמן להפנים את זה. לא, הוא אמר שאפשר לדעות, אבל הוא אמר, עלי לברכה זה ברכה לבטלה. יכול להיות, נו, אז יגידו עלי בלי ברכה. שיגידו. מה זה משנה, אתה אומר עלי עם ברכה או עלי בלי ברכה? העיקר אתה אומר עלי להשם, תגיד עלי. לשבת וללמוד תורה, שזה הרבה יותר גבוה. לא, להודות צריך לשיר. הודעה להשם היא בשירה. יש לימוד, זה לימוד, ויש שירה, זה שירה, זה שני דברים שונים. כדי להודות להשם, צריך לשיר להשם. דוד המלך שמודה להשם, עלו בטוף ומחול, במנים ועוגה, בצד שמה, בצד תורה. איך כתוב, לא המתים היא הללויה. אדם צריך שמעלל את השם, הוא לא עושה את זה מת. יושב, קורא את העלל כמו מת. צריך לרקוד את העלל. לא אמיתי מהגלויה. לא בדיכאון ולא בעצבות. צריך לשיר בשמחה. עבדו את השם בשמחה, זה בדיוק נאמר על ההודעה. מזמור לתודה, הריעו להשם כל הארץ, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו בדנה. דו כי השם הוא אלוקים, הוא עשנו ולא אנחנו. זה התודה. ככה, ככה, ככה מודים להשם, מודים להשם. בכל רינה. לא שייך להודות להשם בלי לשיר. אני אומר, השאלה אם כן ברכה או לא ברכה, אסור להפוך אותה לשאלה המרכזית. השאלה אם אתה מודה להשם או לא מודה להשם. אני רוצה לומר לכם דבר מאוד משמעותי. יש תהליך מאוד ענק וחשוב שקורה בעם ישראל. לפני 100 שנה רוב עם ישראל היה נוקט בשיטת סאטמר, כן? שחושב שאין פה כלום. היום סאטמר זה מיעוט זניח. גם סאטמר עצמה כבר לא חושבים כמו הרבי מסאטמר. רוב קהילת סאטמר לא חושבת כמו הרבי. אני ראיתי כינוס של סאטמר בוויליאמסבורג, כינוס ענק של לא יודע כמה, עשרות אלפים, אולי בעולם הכי גדול שיש בניו יורק, ענק, שהרבי עומד שם על הבמה, וכולם יושבים ומקשיבים לו, והוא צועק ואומר, אני לא מבין, מה אתם מתלהבים מביבי?
מה אתם מתלהבים מצהל? מה אתם מתלהבים מדינת ישראל? אל תתלהבו. למה הוא צעק עליהם? כי הם התלהבו. אמר לי פעם קצלה, הוא אמר לי, רוב התרומות שיש לי ליהודה ושומרון זה מסעת מאוד, אולי לא הרוב, אבל הרבה. אחר הוא אמר לי, הרוב? אחר כך הוא אמר לי, לא יודע מה הרוב. הוא אמר לי פעם, רוב התרומות שיש להתיישבות ביהודה ושומרון זה מסטמר, קילו סטמר. אחר כך הוא אמר לי, לא רוב, אבל הרבה. הוא אמר לי, ואני אומר להם, זה לא יעזור לכם בתרומות שלכם. אתם צריכים לעלות ולהתיישב בבית אל ובעופרה ובתפוח. אבל קצת להם, מטרים מספר אחד של ההתיישבות ביהודה ושומרון. כך הוא אמר לי. זה ברור שעם ישראל עובר תהליך מאוד משמעותי. אני רק רוצה להזכיר מספר אחד שהזכרתי לכם אותו פעם. לפני 130 שנה, בשנת תף רשמם ב', 1880-82, כשיהודים עזבו את אירופה, 98.5% מהיהודים היגרו לאמריקה, 1.5% היגר לארץ ישראל, עלה לארץ ישראל. האמת היא, עלו לפה 3%, 1.5% נשאר, נשאר 1.5%. 98.5% לא האמינו בארץ ישראל. לפני 130 שנה. היום אנחנו כבר התקדמנו, לא? השתננו. תהליך, עם ישראל עובר תהליך, וזה קורה. אנחנו חלק מהתהליך הזה. לפני 90 שנה, זה כבר היה אחרת. 70% עלו, 70% היגרו לאמריקה, 30% עלו לפה. זה תהליך מאוד, מאוד יפה. היום זה כבר חצי-חצי. אז גם אלה שנמצאים פה, לא כולם בדיוק הפנימו את התהליך המדהים הזה שקורה לעם ישראל, אבל זה קורה. זה קורה. ואנחנו עם, אנחנו לא אנשים פרטיים. אז אני אומר לכם, אם זה יהיה תלוי ביד שלי, שאני מחליט וכולם עושים, 8 ימים עלה לי ברכה. 7 ימים, נדון. זה מה שאתי עושה. ועושה קמפיין ארצי להסביר לכולם את גודל הנסים המופלאים של השוחו, עושה לנו שזה יותר מיציאת מצרים. כך הייתי עושה. אבל אני לא חי לבד, ואני שמח שאני לא חי לבד. ומוכן גם לשלם את המחיר שזה שאני לא חי לבד. וזה בסדר גמור. כי אני משתדל לעשות כל מה שביכולתי כדי שאנשים יחושו את השמחה הגדולה, את המי חכם, וישמור אלה ויתבוננו חסדי השם.